אנחנו היום נשחק משחק זומבי. גם תסתכלו איך אני משחק וככה אתם תבינו. אז אנחנו היום... אני פה מציירת לנו. ונעמי רוצה אולי להיות מפורסמת ביוטיוב, אבל... טוב, אז אנחנו נשחק, אתם תסתכלו. נשים כאן. שתדעו, אני כבר לא בשלבי ההתחלה של זה. מי שמכיר ומי שלא. אני שם מוח. כן, מוח של בן אדם. וזה עושה לי את זה. הופ. הבנתם? אני פה מציירת. ונעמי רוצה להיות מפורסמת. בואו בואו נראה. וזה משהו. אוי. יאללה, ברח, מה זה חשוב? יואו, יש רעיון עושה את זה. יאללה, מהר יותר. טוב, אנחנו לא נזכה במשהו כמו שרציתי, בגלל איזה זומבי, אני לא אומר שם, אבל... טוב. לא נורא. לסקיצר. מעולה, זאת הסקיצה שלנו. כן, לא ממש של סקיצה. אוקיי, ראיתי גם את הזומבי הפרדתן הזה. אז עכשיו אנחנו עושים את זה. לא רוצה? יאללה, ממשיכים. סליחה, נעמי, זה הסרטון שלי, את לא תגידי מה לעשות. אבל היוטיוב יחסום אותך. מה שתגידי, גם לא קיללתי. אתה עשית? נכון? וליוטיוב אין בעיה. נכון כולם? מה? וואו, בגלל שהצליח לי. בסדר, שמענו לך רובוט. כולה רובוט שעושה כל מיני טריקים. מה זה, כמה זה עולה לי? 20 שקל. נראה לך אני מבזבז 20 שקל? נראה לי... אין לי מספיק כסף? גם זה. אין לי בקושי שקל, אתם מאמינים? דבצתי שקל, אתם מאמינים? אין לי כלום. טוב, נעשה... עבודים או כן נבזבז 2? כן נבזבז 2. וואו. נעמי צודקת שזה מלא כסף, אבל אין מה לעשות, מבזבזים בחיים שלנו. זה היה בצינית. ונעמי עכשיו אמרת לכמה דברים. אז אנחנו צריכים, אין לי הרבה כסף, יש לי רק 500. ו2 מתוך 500 זה יחסית הרבה. דניאל, כמה סרטונים שלך? כמה דקות? נעמי, את לא שואלת עכשיו? אני שואלת. נו, עכשיו בגללך ברח לי גם זומבי. איך זה באשמתי? אתה משחק, לא אני. כן, אבל אני לא מבוקל בגלל שאני חושבת. כן, נעמי שאלה משהו לסרטונים שלי? היא רוצה תשובה? כן. אני אשמח. כן, נעמי תשמח בתשובה. אז אתה קורא אותי? כן, נעמי, מה התשובה שלך? מה השאלה שלך? כמה זמן הסרטונים שלך? הסרטונים שלי, כל אחד בזמנים שלהם, נכון? עד כמה זמן זה יכול להגיע? אנחנו אסור לדבר, אנחנו באמצע מאבק. אז נעמי לא עכשיו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. ונעמי, כן. תעשה אולי סרטון בערוץ. את לא אומרת מה לעשות. אני רק מציעה, אני מבקשת. נעמי מבקשת בקשה, בוא נשמע. כן, נעמי. אתה יכול אולי לעשות סרטון הנה זו. שכזה מראים
שואלות לי כל מיני שאלות, ואני שואלת אותך כל מיני שאלות, ואז הצופים שלנו, כאילו שלך, רואים את השאלות, הם לא יכולים לראות ילדים שאלות. מה? תסבירו לנעמי שהם לא יכולים לראות שאלות. נעמי, שומעים את השאלות. הם לא יכולים לשמוע, אומרים לך, כי חייב שזה יהיה על מסך רקע. נו, אז איזה רקע את רוצה שזה יהיה? אני אארגן לך גם זרדים? לא הבנתי. כן, אתה יכול נגיד רקע שלי, סתם לא יודעת מה אתה עושה. וואו, מישהו בורח בגלל נעמי. בגללי? עכשיו נעמי מופתעת. לא, יופי. אני שואלת. הנה, אתם רואים? זה, פתחנו את זה. וואו, איזה מעניין יצא לי. עכשיו נעמי משוויצה בעצמה, לא להתייחס. טוב, אבל באמת יצא לי מעניין. אם אתה היית מסתכל, לא היית מאמין. נעמי קצת משוויצנית, אבל לא להתייחס. אני לא שוויצנית, די. לא להתייחס. דניאל, זה לא כזה יפה מה שאתה עושה. הוא לא אומר את כמה בוא נראה אם מתקשר אליי בעצם. בוא נראה. אם מתקשר דוד. לא, אני לא מרשה לך. אני לא מדבר איתך דוד. לא עכשיו לפחות. כמה זמן אני פרסום את זה צריכה לקחת? וואו. בינתיים תסתכל על הציור היפה שלי. הנה, נעמי מראה לי ציור שאני לא מתווכח עליו, אבל עדיין. וואי, כל הפרסומת הזאת צריכה לקחת זמן. הופה. תסתכלו כמה ציורים אני ציירתי. אל תסתכלו, אתם לא יכולים. אם לא יכולים להסתכל, נעמי, אז בואי תראי. תסתכל, את זה, לאט אני מדלגת על זה. נעמי, לא להשוויץ. את זה. ואת זה. איזה יפה. נעמי המשוויצה של העיר, אז לא להתייחס. אני לא משוויצנית. נעמי עכשיו סתם משקרת כי היא אוהבת כל מיני דברים. וואו. אני לא יכולה להכיר את זה, אתה לי טוב מדי. אני מתרגשת. אתם רואים? עכשיו אני עושה זה מה. אתם רואים? תראי לי. וואו, פשוט. וואו. טוב, יאללה, אז יצאנו לעוד ציור שלך. שום תיקונים. נעמי אמרה משהו מדקן. כמו שאתם מכירים אותי, נג'י מהגודה. לא. בואי נגיד, תפסתי אותו. יאללה, נשים פה מוח, שיהיה לו מוח טוב. כי לא תמיד יש לו. נו, כבר זזי, החייזר. וואו. בואו, פה עוד הרבה מוחות. אם אתם רוצים, אני אעשה לכם פעם אחת סרטון איך אני מציירת. אני מציירת שתדעו לכם. באמת לא ידענו. כאילו, דרך מסך, במציאות לא כל כך. הנה נעמי המשוויצה, זה לא שוויצר, זה להפך. זה להראות להם במה אני לא טובה, ובמה אני טובה. אוי, הם בוכים, יאללה. נעמי קצת גאה בו יותר מדי, אז לא נתייחס. באמת, די, לא הורד אותי. טוב, וואי, כמה פרסומות. טוב, אז... וואו. טוב, אז לא נתייחס לכל הפרסומות. אפשר לא להתייחס. אז אנחנו נקי קצת את הפלאפון שלי. אז מה אתם רוצים שנשחק עכשיו? טוב, אז בואו נפסיק את זה. אז עד שניפגש, אז יאללה ביי. כאן אני הייתי דניאל בקייב גיים. ונעמי הציירת. ונעמי הציירת
הזוויצ'רית והחצי המוכשרת והמוכשרת, וניפגש בפעם הבאה. קריינות עם נעמי. ביי. עד אז ביי.